אני דוד מאיחוד הצלה, יצאנו למשלחת ב-24 לפברואר, אם אני לא טועה. יום חמישי התחילה המלחמה, ביום ראשון כבר הגענו למולדובה, והבאנו הרבה מאוד אנשים. מי? איחוד הצלה. ארגון בישראל, שנמצא גם באוקראינה באומן, והבאנו הרבה מאוד פליטים, גם יהודים, גם לא יהודים, דרך מולדובה, דרך המעברים של מוגילוב, והיה עוד עיירה שאני לא זוכר את השם שלה, וטסנו בהתחלה דרך רומניה, ואחר כך דרך השדה של מולדובה, 30 מטוסים עם פליטים שהגיעו לישראל. כל הכבוד לכם, בהצלחה. תודה רבה לכם. אוי, יש שאלה. אתה לא יודע, אפשר לנו לשים פה דגל שלנו? אני לא מאילת בכלל, אני באתי לפה לאירוע שאני מדבר. מה שעצה? אני מירושלים, יש פה אירוע של לוחמים שנפצעו במלחמה, אז אני באתי. אנחנו לא רק אוקראינה, הנה תראה. אני רואה, כולנו, למה אנחנו הלכנו לעזור? אני הייתי עוד לפני זה באומן. לא, אנחנו גרים פה. אני יודע, גם מי שבא איתנו, יש לנו מתנדבים שנולדו באוקראינה ובאו איתנו למשלחת. יש לנו גם חלק מהפליטים שפינינו לפה לאילת. בהצלחה. תודה. תודה רבה לכם. תודה רבה.